תור בכביש, ואז הדיסק מחליף שיר. מכירים את זה? זה קורה לכולם, פעם אחת זה קרה לי, נסעתי באוטו, שמעתי דיסק של מוש בן-ארי שר, כי לפעמים במשא ומתן, עליתי על בור בכביש ומחליף שיר, ובלילות, עכשיו שאלתי אותו, לא מהחלף, אתה אומר לי טוב כדי השיר, כי נסעת על בור. באמת, פעם אחת נסעתי עם אבא שלי באוטו, הבלמים שורקים חבל על הזמן, אני אומר לו, אבא, הבלמים שורקים. איזה שורקים, שרקו לבחורות, איזה קורסי זה. באמת, תודה, ישר, תודה. אני רוצה לדבר על בחורות, באמת, אני אין לי מזל עם בחורות. אין מזל, לא יודע, לא מזמן הכרתי בחורה בשם מפל, אבא אוקיינוס, אמא אגם, אחות ימית, דודה מעיין, משפחת נביאות. בכלל שותים קולה, לא יודע מה קורה פה. אמרתי לנסה סטוצים. לא מזמן קצת עם זה אחת מגעילה ברמות, אמיתי, דומה למקרר. נכנסתי לאוטו, אומרת לי, שי, לאן נוסעים? מחסני חשמל, מחזירים אותו. אין, אני למדתי כלל, חברים, בחורות זה כמו ווינר. אתה בוחר להתאי ומישהי, בסוף מסתבר בחירה שגויה, ואז הלך הטוב. אמרתי לחפש באינטרנט, יש שם בערימות, פעם אחת נכנסתי לצ'אט, פיה שעמום, אני רואה איזה כינוי בחורה צבעונית. אמרתי, נדבר איתה. מדברים, בסוף לא הולך לשיחה, מסתבר דיברתי עם קופסת טושים. עברתי כינוי אחר, אני רואה כינוי נסיכה, עובדים עלינו נסיכה, כוסית, מלכה, לך תדע מה משתתף לך מאחורי המסך. בקיצור קבעתי את הבליינד ותחם מהם בקניון, בא לך גבוהה ספירה, שערות באף, שערות באוזניים, שערות בשכי, שערות בבטן, יותר ממה שלי בביצים. קינג פונג מטורף מחכה לי בכניסה. אני בא מתקרב מעט לאותו, שוי! שי שלח אותי. מה אותו מצוין? שתקריא מכונת גילוח, תראה איך נראית. תודה, אחלה קהל. אבל מפחידות הבחורות של הבליינדק, נכון? לא ראית אותה, רק שמעת אותה, אתה שואל איך את נראית? אני נראית סוף הדרך. אתה בא לפגישה, אתה רואה דרך ולא מוצא. אני יצאתי מזה אחת ארסית, צמידים, שרשרות, אשכרה בזת על הגוף. עכשיו שכחתי מה העדה שלה, אמרתי, תזכירי לי, מה העדה שלך? מרוקאית שלמה. למה היית מפורקת מקודם? באמת, אבל איפה הכי קשה להכיר בחורות? אין סיבות, נכון? כי כולם סנוביות שם, לא זורמות. אתה כולך מסטול, אתה בא לצלם איזה מישהי, בא לעשות את המהלך, היא בא לך ביציאה. תשמע, אני שומרת לגיעה. אמרתי לה, פרדן, ואין אותך עם זווזר, מה העניין? לא הולך. באמת, אני אכיר את הכוסיות עם הקול של גדר בין סיבות. אתה כולך מעופף, שתית 4 בירות, יותר מעופף מהכיתה מעופפת. אתה בא לצלם איזה מישהי, אתה אומר לה, תגיד לי, את לא לבד? כן, ואתה, אני עם חברים שלי, אני חוזר אליהם עכשיו. מפחיד. אני הלכתי לא מזמן עם חבר שלי למסיבה. תודה, באמת תודה. לא מזמן הלכתי עם חבר שלי אמיתי למסיבה. פתאום אנחנו רואים איזה חנון מכוער הומו לפלף, לא דומה לכלום עם 3 כוסיות. יענו 6 שדיים. אתה מצליח לקוס סופטוק, למה לא אני? למה לא אני? ואז חבר שלך במקום לעודד אותך ואילו המשפט הכי מבאס. אין לנו מזל, אחי. אין מזל. טוב, אני אספר קצת על המחשב, באמת, תראו את הקטע שהמחשב עושה לכם פוזות, נכון? אתה מחפש אתר כולך לחוץ בדחיפות, אתה נכנס לאתר, מה הוא רושם לך? The server is busy. השרת עסוק. אז דבר איתי אחר כך, מה אני עובד אצלך? עכשיו, יש כל מיני סוגים של מחשב, יש את המחשב המתלבט, אתה בא למחוק קובץ, מה אומר לך? אתה בטוח שאתה רוצה למחוק אותו? אני אתייעץ עם כל הנושאים, אני אחזור אליך. יש גם את המחשב שבאיזשהו שלב הוא נהיה אתה מפרמט המחשב, הכל טוב ויפה, פתאום הולך לך כזה גבוהה בצד, ייתכן שנפגעת מזיוף תוכנה. אתה כרגיל לא מתייחס, ממשיך לשחק, כעבור 10 דקות עולה לך עוד גבוהה, אל תשכח שנפגעת מזיוף תוכנה. ממשיך לשחק, עד שנמאס לך מהמחשב, אתה בא לכבות אותו, הוא מוציא אותך בעוד גבוהה לפני הכיבוי, יא בן זונה, מחר אני לא נגלג. תיזהרו ממנו, יודע להכות שצריך. תודה. נשבע לכם, יש לי חבר מושפע מהמחשב, שחק טיפה כדורגל, עושה תנועות עם הרגליים. אמרתי לו, מה אתה עושה? מתחמם, אני עוד מה נכנס. אבל טלוויזיה, באמת, יש את גיא זוהר, הטמבל הזה, לא רוצה למות, האידיוט הזה, באמת. מערוץ 10, היום שהיה. זה יש לו גבות מצידי פנדה, נשבע לכם. הוא שואל שאלה, עונה על התוך כזה, אומר, זה בת 12 חפש פלט עם סכין ונחתכה. למה לא חתכתי מסור? אידיוט לגמרי, גם יש את כל אלה המתחיל בחדשות, כולם לוקחים אוויר, שמתם לב? למה האוויר הזה נחוץ? כאילו אין אוויר אין תוכנית, הוא עושה כזה ככה, זה היה בחיפה. לאירוע? היה את האוויר הזה. לא מבין. תודה. אבל איפה הכי מעצבן לראות טלוויזיה בלוויין בעץ? נכון, אתה רואה סרט טוב בתקופת החורף, עכשיו באמצע המתח של הסרט מבול מטורף בחוץ, ואז מופיע הרקע הכחול המעצבן הזה. לך תבדוק את הצלחת הגג. אבל גם, אתה אומר לי לצולחת לגג, מגיע לך בכלל משפט של נרקומן שאתה רואה את הצלחת. מהגולה, מה אני עושה עכשיו? מסתובב אותה? מה אני עושה? ואיזה סרטים פגרים הם שמים לכם ביש, לא מזמן ראיתי סרט ממש מטומטם, המבורגר, צ'יפס ורצח. תסתכל בתקציר הבמה איזה 1,000 פעמים. אחרי זה ראיתי סרט המסור. זה בכלל טרילוגיה, מסור 1, מסור 2, מסור 3, זה לא נגמר אחר הזה. מסור 4, מסור 5, מסור 6, תאך נגריה, בן זונה, הרגת אותנו. מה היה המשך? ג'אבקה 7? מה היה המשך? הלכתי לקולנוע, ראיתי גאה סרט חדש, כפרה. מי המפיק? מאמי? הם קולטים את הסרט מתחיל, מבית היוצרים של נשמה.
חבר'ה, אני מאוד מאוד נהניתי.